שלום לכולם, היום אנחנו כאן בעוד פרק של מיינקראפט הישרדות. שלום לכם. אמיר, מיכאל, רון. כן. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, אני חייב אוכל. רגע, אני שנייה חוזר, אוקיי? רגע, אתה חייב אוכל? לא, אל תהרוג אותי. הנה, עכשיו יש לך אוכל. אבל היה לי הרבה לבלים. איפה כל הדברים שלי? הנה זה. זה. איזה? איפה השני? אין לי מושג מה רון עשה, אבל שיהיה. טוב, כן, רון הרג אותי רק כדי שיהיה לי אוכל מלא וחיים. לא, אני ביקשתי ממך. אתה כרגע עם סרטון ביוטיוב, אתה אומר לי, טמבל. מה לעשות? טוב, איפה אתה ירדן? במנהרה. טוב, אני הולך רחוק להביא לנו קצת אוכל. מצטער אם אתם לא רואים. פשוט אין לי כוח להשתמש בלפידים. לך מפה. תודה. וחזרתי. רון, תעיר לי. אוקיי, אמיר, אני הולך קצת. יש מצב מישהו מביא לי מקוש מהאיירון למקרה שנמצא משהו? אני כבר שיט. אני כבר למעלה. תעשה לי טיפי. אמיר, הנה עוד איירון שלא חפרנו, למטה במערה, אני לוקח מקוש מהאיירון ומקוש... ואמיר, על הדרך תביא לי קצת... כמה מקושים מהאיירון סך הכל צריך? תביא גם בשבילי. כן, שנייה. אני אביא 3. אוי, מה זה? אמיר, אני אעשה רגע עליך טיפי. הבאתי... אמיר, מה? אבל אתה יכול להביא לי גם אוכל? אין לנו כל כך הרבה, את האמת. רון, תביא לי לפיד אחד. אין לנו הרבה אוכל בכלל. תראו שיטה לחפור. אמיר, אני הלכתי לקחת לכם קצת... אני עולה למעלה. ירדן, אני אעשה לך טיפי שנייה. אני שונא גרבל, פשוט שונא. טוב, אני מכין לי... אמיר, אפשר? רגע, ירדן, הנה מקוש למי שצריך ואחד לי. אני צריך, תביא לי. רגע, תזוז. איפה יש לפידים? אוי שיט. אני לקחתי. טוב, אני מכין לי קצת לפידים, אוקיי? הצלחה. תכין לפידים. הכנתי 36. טוב, מיכאל, לא צריך להגיד כל דבר. אני יורד עכשיו. מצטער על הרעש. כן, אחות שלי ירדן. דווקא עכשיו התחילה לצרוח. כן, כל פעם הפסקות. טוב, מי שרוצה להצטרף אליי? אני יוצא למסע קצת קטן. כן, מי שירצה להצטרף לערוץ שלנו, זה ערוץ ממש לא נחמד. סתם צחק. רון, אפשר לפידים? כן, הנה. תביא לי את כל הלפידים. תודה רבה, אפשר? לא, תביא. אוקיי, אני הלכתי, אין לי אוכל. תהרוג על הדרך. זוז, תביא. יש פה אוכל. תביא כבר. יש פה קצת אוכל. בוא'נה, איזה קמצן היה. יש לי עוד 4, מה אתה רוצה? אז לך תכין. בסדר. אז קח בינתיים את כולם. טוב, מצאתי עוד איירון. טוב, נחזור אליכם שנמצא משהו מעניין. וחזרנו, והנה מצאתי גולד ועל הדרך כמה רדסטון. גולד. אני נשרף. מערה מעל הגולד. שמישהו יבוא. אני לא אבוא. אני רוצה. אני בא. אמיר מתה לחקור מערות. לך מפה. זה פשוט בית לי. מצאתי איירון. מצאתי כמנה איירון. סורי אמיר, דמיינתי. איזה גרוע אתה. מה? דמיינתי. מיכאל, אני אעשה לך טיפי בגלל לא, אתה לא. אני כן. זוז כל הזמן. זוז. לא רוצה. מה זה זוז כל הזמן? הוא לא זז. אני מחפש מישהו... אמיר, עכשיו תפנה לצד השני. מיכאל, שקט. טוב. אוף. אני מחפש דיימונד. תחפש דיימונד. בטח תמצא ממש ככה. מאיפה אתם לעזאזל? מצאתי לפיס. עזרו לי? כן. ירדן, אף אחד לא בבית, אני לא יודעת את הדרך.
יש לי 18. זה מטריד. יש לי 18. אפשר אבל להכין עוד? יש מספיק דברים? לפיס. יואו, אני לא מוצא כלום בעולם הזה. אתה גם מחפש? כן, אני מחפש כל דבר שאפשר, אבל לא גם אני מוצא. מחפש. כולם במיינים. אני בגובה 22. אני בגובה 12. אני בגובה 12, אם אתה רוצה תבוא אליי כן, גם אני בגובה 12. תבוא אליי ותחפור לצד השני. לא, כן, גם אתה יכול אצלי לעשות את זה. נו, שמישהו יביא לי לפידים. שנייה, רגע, יואו. אין לי לפידים. אוי, נשבר לי. נתקע גרבל. מצאתי את הבית. איזה כיף. נכון? שואו, מה יש לזה? 14, כמה גרבל? 13, 12, ייי. עכשיו אני כבר יכול להפסיק להיות ב-F3? אוקיי. רגע, גם אני יכול להפסיק להיות בגובה 3. חשבתי שזה גרבל. מצאתי דיימונד. שקרן. באמת? אל תאמין, אני מצאתי. בסדר. נו, באמת. הוא מצא דיימונד. מה? ירדן, קח את כל 8 דיימונד שלי. גם אני מצאתי דיימונד. יש! שקרנים. תביא את הדיימונד. הבאתי לך, אופסי. קח גם את הלפיס הזולי. תביא כבר. מה אכפת לי מלאפ? אמיר, תגיד לי, מיכאל, איך זה שלא התלהבת? יש לי... לא יודע, רציתי לעשות לכם קטע, כי אתם תחשבו שאני שיקרתי. יש לי 2 דיימונד. אני לצד השני, אוקיי? יש לי רק... רון, מה? נו, שמישהו יביא. הבאתי לך, די, שתוק כבר. ירדן, אני פונה לצד השני, למרות אם שם יש דיימונד. הופה, סוף סוף. לבה! וואבה. אוי. קח לפידים. אני יש מבין. לי רק... צריך לפידים, יש לי. יש לי רק 2 דיימונד. תביא לי. אני אמצא... לדעתי אם אני כבר אמצא מביא עכשיו לפידים. לבה. לדעתי אני גם אמצא זה היה עכשיו כי יש לי שיטה. כן, גם לי זה היה, נכון רון? אפילו... רון, תביא לפידים קצת. נו, אתה רציני? איך עושים? איך חוסמים את זה? אל תחזור, אני פשוט פניתי כיוון. אני רוצה עוד דיימונד. אבל אני לא רוצה את הלבה. אוי, עוד הגיע שנייה לסוף, נשבר לי אבל- המקוש. נו באמת. נו, אני רוצה עוד דיימונד. קראו אז אמיר, כמה דיימונד מצאת? 2. אוקיי, אני מצאתי 8, נכון ירדן? כן. שקרנים. מה? אז תביא לי. יש עליי אתה יודע 8. מה, אז תביא לי, אני איך לשים בבית. לך מפה, לא רוצה. למה? אז תראה לפחות. שלי. תראה לפחות. נו, תביא, אני אשים בבית. לא רוצה, אתה תגנוב. אני אשים בבית. תביא. יש לי פה, הנה, מצאתי רדסטון. אבל ממש כל קטן. הכבוד. יואו, אין פה כלום. טוב, אני חושב שזה טיפה משעמם, אז נחזור אליכם שנמצא משהו. משהו. אוקיי, גם איירון. כן, כן, לא. מצאתי מערה. טוב, אז חזרנו ואני מצאתי מערה. ואני מצאתי רבין, שזה עוד יותר טוב. קריפר. כזה, כן, פעם שאתה רק הוא מצא רבין ואמרנו לכם מה זה, מי שלא יודע, בפרק הקודם. אוקיי. להרוג זומבים. טוב, אמיר, אני מישהו יכול להביא לי אוכל? וואי, מישהו חייב לבוא ולעזור לי, רק לא... אמיר, אני יכול לעשות אליך טיפי? כן, אתה יכול. רגע, רון. טוב. גם אני הייתי פה, אני התחלתי בצד השני. תראה. הנה, המערה שחפרתי. אוקיי. אני גם התחלתי, הייתי בקצה שם. מיכאל, בוא תראה איך אני מוצא דיימונד. אתה מוצא דיימונד? יש לי שיטה, תראה. אני עושה פה, פה ופה. אני עשיתי 3 מערות. מגניב. כן, שנייה, פספסת פה למעלה איירון. אני יודע, בקושי חקרתי. יואו. ועוד שנייה נשבר לי המקוש. יש לי מקוש חד פעמי. אוי, כמה זאת זמן אומרת, אתה חד בסרטון עכשיו? טוב, מיכאל, תזה. רון. עוזר. אני אנסה לחצות את הנהר. טוב, רון. רון, מים. יום בטוח. אמיר, שמישהו יבוא לי. שמישהו יבוא לי. רון, תגיד אם אתה עושה טיפי. אמיר, מהר, בוא אליי.
אתם הורגים אותי. רון, תבוא אליי. אני לא יכולה, אני באמצע חקירת רבים. רון, נו, אני כאן. מאחוריך. קח חרב, תילחם. מצאתי גולד. תביא. אוי, יופי, תודה אמיר. תהרגו אותי. יצא דיימונד. רון, קח מצאתי את הדברים איירון. שלי. אוי. אבל אני לא יודע איך לחזור הביתה. מצאתי 7 גולד. רון, תביא לי את הדברים שלי. אתה פה? כן, תביא לי. אמיר. רגע, אוקיי, ככה. אמיר, אתה יכול לעזור לי? קריפר! פאק, לא! שיט! מצאת? איזה מטר מלאבה. אמיר, אתה יכול לעזור לי? רגע, אוקיי, רון, תעזור לי לחקור פה. בסדר, שנייה. אני חושב שמקודם ראיתי גולד. מצאתי לאפיס לזולי. פיקקס. מיכל, על שנייה. מה? כן, הנה יש פה איירון. לא. מה איירון? גולד. יש פה רק איירון. אני חופר גם איירון. טוב, מישהו יכול לבוא? להביא לי אוכל? רון, יש מצב אתה הולך להביא לי אין, אוכל? אני לא יודע איך לחזור. לא צריך. בעצם אני לא צריך אוכל. ייבשתי את המים כדי שיהיה יותר נוח. רון, אמיר, אתה יכול לעזור לי? אני בדרך אליך. בוא סתכל, זה מקום ענק. לא, אני פה למעלה, מיכאל. תודה שהיבשת את המים. אני הולך לעשות את זה. אתה לא מבין. אתה פה? מה זאת אומרת כאן? אתה לידי? לא. שנייה. מיכל, אני פה קח את הדברים, אני מקווה ששום דבר לא ייפול. יש, רון. שום דבר לא נפל. יש מצב אתה הולך הביתה להביא לי מקוש? אבל אני יודע איפה הבית. מיכל, אני בפינה, אני מתתי בפינה של ערבים. לך תחפש בינתיים. אוקיי. רגע, איפה מצאת? בפינה של ערבים. טוב, אתה... אני לא רואה כלום. איזה פינה? מיכל, אני יכולה לעשות לך טיפי? כן, אני על אובסידיאן. מה להביא לך ירדן? בוא, מיכל, בוא. מקוש מאיירון. אני חושב שזה שם. נראה לי יש לנו. לא, אבל שמה לא היית. אתה אני הייתי בכל המקומות. מה? בוא הנה. חכה שנייה, אני חייב לחפור. בוא, אני אבדוק אם זה שם. כן, זה שם. טוב, אמיר, לא לדבר יותר. רגע, יש פה רדסטון. מצטער, עם חבורה של חופרים. אתה? לא דיברתי עליך. שיט, אני נופל, אמיר! נו, באמת. מה היה לך? הרבה דברים. דיימונד? מזל שהדיימונד זה דיימונד מעניין. הבאתי ירדן, תעשה אליי טיפי. לא רוצה, אני פה באמצע, בוא תעשה לה... מיכל, תביא לי מקוש מאיירון וחרב מאיירון. מה? תביא לי מקוש מאיירון, חרב מאיירון, אם אפשר לפידים. ירדן. לא. תביא לי, זרוק לי מהר. בבלוקים, מיכאל. טוב, אתה... כמה בלוקים? מקוש מה אתה מודה זרוק לי לפה. זרוק לי לפה ואל אין כל כך הרבה בלוקים. תודה. שיט, קריפר עומד איפה שכל הדברים שלי. בוא נראה אם אני יכול לראות את הדיימונד. יואו, זה עקום. אני לא רואה את הדיימונד. שיט, לא. אמיר, מה תצא עם דיימונד? וואי, איזה גרועים. מה מצחיק? איזה עקום. אמיר, רציתי להביא לך את הפיקקסים שלך. גם אני רציתי, אבל מה רציתי? יואו, אלוהים ישמור, מה זה? אמיר, איפה הרבין? יואו, רון. אמיר, להביא לך את הדברים שלך? אמיר, מאחוריך יש אנדרמן, אני הורג אותו. איפה? אמיר, הוא הורג אותי. אני מנסה, איפה אתה? אמיר סווינדלאבה. הוא נעלם. טריי, נהנית בלשחוק טריי, בלבה? סווימינג לבה. אני ניסיתי לשחות בלבה. ולא הצלחת? תנחש. אמיר, יש לי מלא לגים. אם הייתי בלייז, זה היה נחמד. אבל אני לא בלייז. אז אמיר, לא היית יכול לשחות בווטר. עדיף לבה. כן. כאילו, הנזר זה היה המקום BFF שלי. אמיר, אתה יכול לעזור לי? יש לי אני רואה וויץ' נשרפת. מה? מצאתי פה לפס לזולי. יש, מיכל, תודה. הצילו! מיכל, תודה על הדברים. זרקתי אותם פה למטה כדי אם אתה צריך. קריפר. אני. אמיר! מה? רגע, תחכו, מתקשרים אליו. יואו, רון יעקום. הלו.
רון, אתה תחקור לצד השני. אימא'לה. שנייה חוזר. אבל איפה הדברים לך, שלי? אני אעשה את זה. לך, נו. איזה? שקט. תגידי את הדברים. תן את הדברים. טוב, תשמור אותם, אני אבוא עוד מעט. אתה תמות גם ככה. טוב. שתוק אתה. זוז. די, למה אתם כל הזמן במקומות כאלה? לפיס. אמיר, איפה הדברים שלי? הם פה למטה, ואני, סליחה, חבר התקשר אליי. אמיר, אתה יכול לרדת למטה ואני אעשה לך טיפי, כי יש לי פשוט מלא באגים. אני מחפש אותם. אני יודע איפה הם, אני ראיתי אותם. היי רון, לא הבאת לי את כל הקבלסטון שהיה להם. לא, למה? אמיר, תרד למטה, אני יודע איפה הם. לא זוכר איפה הם. לעזאזל. אני רואה אותם, ראיתי אותם. לפיס. למזלך יש לי ירדן, גרם. אני ממליץ לך לעלות למעלה. אני ראיתי אותם. אוקיי, מיכל, אני מוכן... אני לא, אמיר, אני לוקח אותם, אני לקחתי אותם. הם אצלי. יואו, איזה נוטי. אמיר, אני לוקח לך את הדברים, מצאתי את הפיקקס. אמיר, לא מצאתי לך את החבל. רגע, תציל אותי. אתה יכול לעשות פה מין שביל כזה? תחפור כמה אבנים ותעשה שביל. לא, תעשה לי טיפי. טוב, אני עולה הביתה. איפה הבית? רגע. רון, אתה בבית? לא, אני פה למאחוריך. אמיר, אני לא יודע איפה החרב שלך, תכין לך חרב מהאיירון. אוף, שמישהו לך ילך הביתה. מיכאל. אני בבית. אוקיי, איפה? אני ממש 2 מטר מחוץ לבית. אמיר, אני הולך לחפור את המערה שאני עשיתי. יואו, אמיר, למה השם שלך כל כך ארוך? אתה יכול פשוט ללחוץ, אתה יכול לעשות טיפי ואז טאב ואז טאב. כן, אני יודע. עד שאתה מגיע לשם שלי. מי שלא יודע, טאב זה ליד הקונטרול, אני לא יודע איך קוראים לזה, החץ הזה, והחץ של השמונה. אמיר, אתה יכול להביא לי טורצ'ים אם אתה כבר בדרך? אין לי. אני מפחד מקריפטרים שיעבור מאחורי. רון, אתה במערה? אני באה אליך. אז אם אתה בא, לא. רגע, אמיר, אתה יכול להביא לי מקלות? אני מכין פיקקס איך מדיימונד. מכאן? למה זה יש לך בעיה? הכנתי פיקקס מדיימונד. איפה אתה? למה? כן, ואז אנחנו נוכל ללכת לנזר. לא, ואז אתה כל הזמן תהיה בנזר. ירדן, איפה אתה? אתה בבית? כן. כן. אני פה למטה עם רונה ואני רוצה ללכת הביתה. הנה, יש לנו 5 דיימונד. אל תיגע בדיימונד. לא נגע. עדיין יש את הדיימונד למטה. ברבין. אמיר, נכון, יש את הדיימונד של אמיר, שאמיר מצא. תפוס אותו. מה תפוס אותו? תיקח אותו. מיכאל, תחפש באחד הפיל... רגע, אני מכין לי... פיקקס, תכין גם... תיקח את הקור שיש בצ'סטים רון, ותכין אתה לפיתים. במערה? כן. רגע, מצאתי, יש פה קצת טורצ'ים, אני אקח איירון, אוקיי. אני מכין... רון, אתה במקרה ראית אובסידיאן? אמיר, לי יש חרב? אתה במקרה ראית אובסידיאן? לא. כי אני זוכר שהיה. אמיר, תכין טורצ'ים. באיזה מקום. אוקיי, רגע, תכין טורצ'ים, אוקיי? חכה. אני הולך לקחת לך את הדברים. טוב, תחפש בין... רק אם אני אדע איפה הם. תגיד לי מתי הגעת לרבים. אני כבר ברבין, אבל עדיין אל תשתגר אליי. מי יכול להביא לי... שנייה, אני אגיד לך מתי תשתגר אליי, תשתגר. רגע, אני תהיו קצת בשקט, מחפש בלוקים. נכון רון? אוכלים, וואי. כמה אתם מדברים? אמיר, מה זה? נדבקת ממיכאל. יכול להיות. טוב, לא חשוב. מיכאל, אני אעשה לך טיפי. אוקיי. מיכאל, אל תעלב. אאווה, מרביץ לי. מה מרביץ לי? אאווה. מיכאל, אני יודע, זה בכיוון ההפוך. אין לי לא, כוח. אני הולך לחפור משהו אחר. סקלטון מעצבן. אני פשוט אלך לאובסידיאן אחר. פשוט תעשה עליי טיפי, אני יכולה, לידי יש הרבה אובסידיאן. אחרי שנייה? עכשיו אתה יכול לעשות עליי טיפי, יש פה 1,000,000 אובסידיאן. טוב, רגע. עדיין תעשה עליי טיפי? עכשיו. חכה. לא באמת, איפה הדברים? טוב, אני בא. יכול להיות שהם בצד השני. שמתם לב שיש לנו חדר יותר גדול מהשרת הקודמת? נו, באמת. וואו. זה אני מצאתי. חזרת אליי? כן. מה זה האובסידיאן השחור הזה? אובסידיאן. טוב, זה בטח באג. איפה ירדן?
פה לידך. אני לא רואה אותך. אני יכול להביא לי פיקקס, נו. אני לא יכול. לא, שיט. נפלת? הנה. לא. או, תודה מיכאל. לך מפה. אני חוקר את ההמשך של הערבים. טוב, אני אחזור אליכם שאני אקח את כל האובסידיאן שצריך, כי זה טיפה משעמם. קלטתם אותי בתוך מקום. יאללה ביי. טוב, אז חזרנו, לקחתי 16 אובסידיאן, וחפרתי קבלסטון בשביל לחסום לבא, ופשוט מצאתי רדסטון, אבל לא חשוב. יש פה, מיכאל, אתה יכול לעשות... אני חוזר הביתה. מישהו בבית? לא, אבל אני גם צריך הביתה. מיכאל, אתה יכול לבוא? מיכאל, אתה יכול לבוא? יש פה מיליון פחד מפלסות. לא, אבל אני לא יודע איפה אתה. למה כשאני מת אני חוזר ליער? מישהו יודע את הדרך הביתה? אני בדרך עכשיו. מיכאל, אז... אוקיי, מיכאל, אני יש אחריך. פה מלא. לא, אולי שמי... רון, ירדן. כשתגיע הביתה תכתוב ספאון פוינט. עכשיו אני יודע. רון, שתגיע הביתה תכתוב ספאון פוינט, אוקיי? אני מאחורי ירדן. מה זה אומר? זה אומר שאתה שחטת. אני מאחורי ירדן. אני לא יודע איפה. אני אעשה לך טיפי. מיכאל, אני פה. עשיתי טיפי לאמיר. לא. אז אני... יש לי קשת, אמיר, יש לי קשת. יאללה, עם מלא דברים. מה זה? אנחנו בתוך רבין. איפה הבית? למעלה. תעשה טיפי אליי או למיכאל. צריך לסיים את הסרטון בקרוב. כן. אוקיי, רגע. רגע, חכו שנייה. בוא נחשב מה עושים עכשיו? ואז... איך קוראים לזה שזה אני מתחיל לחיות כרגע? יאללה, איפה הלפיס לזולי? אני שם אותו. שמישהו... רגע. יש לנו שוגר קיין. מיכאל, שמישהו צריך ילך... לסיים את הסרטון בקרוב. אני בא לסיים. בסדר, אמיר, שקט. לא שקט. כמה אתה מדבר? מיכאל, מה? מה כותבים בשביל שאני אחיה כאן? ספאון פוינט. מה אתם עושים בשביל איך שמה? כותבים ספאון? הנה, חכה שנייה, הנה, אני אראה. שתלך לישון. מיכאל, בשביל מה? לא, זה ספאון פוינט, אז אני עכשיו כותב לו. מה זה ספאון פה? הנה. מצאתי שוגר קיין. אני ליד הים. הנה, אני אראה לך איך כותבים. אבל מיכאל, מה זה אומר? שאתה מתחיל איפה שמטת. שיט, יש פה זומבי. לא, אתה מתחיל איפה שאתה כותב את זה. למה שמת את זה כאן ירדן? הנה, ככה כותבים. תכתוב ספאון פוינט. זוזו כבר. וואי, אתם לא קולטים איזה רחוק אני בורח מאיזה קריפר וכמה זומבים. אז תעשה לנו טיפי, או שאני ארצה שאתה תעשה אליי טיפי. רגע, אני הולך וואי, זה היה... יואו, זה היער הצפוף הזה עם העצים. יש לנו פה אור. הגעתי ליער הענק עם העצים. אמיר, אני יכול לעשות לך טיפי? כן, אני באמצע הים. שמישהו השיג לי אור של פרה. אתה באמצע הים. איפה נשיג לך אור של פרה? הנה, רואה זה היה. לא יודע. איפה הבית? אמיר, אמיר, אם אתה רואה פרה תהרוג אותה או סוס. סבבה. לא. אם אני רואה פרה, אני לוקח ממנה דלי של חלב, אנחנו הולכים להכין לאמיר עוגת יום הולדת. למה יש לו מולדת? מחר. אמיר, מזל טוב. איזה נחמד אתה ירדן, זוכר את היום הולדת. אתה זוכר את היום הולדת שלי? כן, משהו בספטמבר. ואני יודע את היום הולדת שלך, משהו באוקטובר. אמיר, אוקיי, יש לי סוכר. יש פה שיפ. טעים בך. גם לי... אנחנו צריכים ביצים, אמיר. יש פה מיליון ואחת מפלצות, יואו. אם תמצא צ'יקן? לא, מה? אתם רציניים? לא. מתתי עם כל הדברים. איפה אתה מתת? עם מי מתת? שיט, עם כל הדברים. לבד? עם כל הפיקקסים? כן, אבל איפה... אובסידיאן? הדיימונד? כן. אבל אני יודע איפה זה. זה ממש קרוב אלינו, נראה לי.
אמיר, מה? איפה? אני עושה לך טיפי. טוב. מיכאל, אבל איך אני מגיע לשם? לאן? מיכאל, יש פה לאיפה שיפ. שמטתי? אני צריך פרה. רגע, יש לי לאגים, אני הולך סליחה אם יש קצת רעש. אבל איפה, אמיר? מטתי עם כל הדברים. איך אני מגיע למקום שמטתי? הלו. איפה מתת אבל? יאללה. באיזה רבין אחד. יאללה, סוגרים? לא, אני יודע איזה רבין הוא מתכוון. הרבין שליד הבית? נראה לי. חכה, אני עושה לך טיפי. איפה אתה, מיכאל? נו, תלך לרבין הזה. אבל אני לא יכול, יש פה מפלצות. יש פה מלא שיפים, אם צריך אוכל. כן, אני רואה XP. הרגו אותי. נו, באמת. התפוצץ קריפר 2 סנטימטר ליד הבית. וואי, לפחות יש לי שוגרקיין. יש פה מפל ענק וערים בגודל של אני לא יודע מה. אבל איך אנחנו צריכים היום רון, למצוא תיזהר. פרה. היום אין סיכוי. רון, תחפור לי קבלסטון. אז איך נכין לך, למה לחפור לך קבלסטון? אני צריך קבלסטון בשביל לעבור איזה לבה. לא, אתה לא צריך, אני פשוט יודע איך להגיע לשם. לי יש קבלסטון, במקרה יש לי 26 שיט, לא, שהלכתי כל כך רחוק. נו, שמישהו יעזור לי. רון, תביא לי קצת. מה נביא לך קצת? כאלה בלוקים. הנה, אתה יכול לעשות לך דשא. הנה הדברים של ירדן. רון, אפשר אותם? לא משנה, אני אעשה טיפי רון, לרון. אפשר את כל הדברים? מה? הם לא אצלי. הם אצלי. מיכאל, פה אפשר? אנדרמן היה פה. מישהו מתקיף אותי. אני אביא לך את הדברים. לא, אני פשוט אעשה את זה יותר מהיר. אבל יש לי XP. נו, אז תביא לי. אני אביא לך, רק תחכה. רק תפסיקו לצעוק. זה מיכאל. מה? שיט. אתה צועק כל הזמן. יש לי גם אפל, את האובסידיאן? יש לי אפל, לך מפה סקלטון. אפשר גם את האובסידיאן, את ה... הבאתי לך את האובסידיה. הולך. איפה אמיר? שמישהו יעלה הביתה. יש לי אפל, אני בבית. הכנתי, אוקיי. וואי, אתה לא קולט איזה מסע הייתי צריך לעשות? יואו. טוב, יש לי סוכר. מישהו צריך? לא. הכנתי סוכר. אני יוצא למסע למצוא פרות. אני צריך אור של פרה. לא, אני צריך חלב. לא, אי אפשר. מישהו... אחלה מה? צריך לקרות הסרטון. טוב, יאללה, נעשה את זה בפרק הבא. טוב, יאללה, בואו כולם הביתה. רגע, אבל אני צריך למצוא פרה. כולם הביתה. טוב. לא צריך למצוא פרה, מיכאל, ומקסימום... אוי, סליחה. ומקסימום זה עשה את זה בבוקר. אז כאן נגמר הפרק, מקווה שנהנתם, תנו לייק, תנו סאב, תירשמו לערוץ, ויאללה ביי. ביי. בזומבי